שנים תזמור כרמך ואספת את נבואתה. אמת תורתנו קדושה, ברוך אתה אדוני אלוהינו לכל העולם אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת וחיי עולם אתה בתוכנו, ברוך אתה אדוני בן התורה רכה כמו רימון, שלום לבן דודי וברך על ספר תורתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחרנו בחרנו ממך לעמים נתן תורתו, ברוך אתה אדוני נותן לנו תורה. אמן. ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, את צפיח קצירך לא תקצור, ואת ענבי נזירך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולאמתך ולשכירך ולתושביך הגרים עמך ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן תורתו, תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעלה חתן בר מצווה שלישי לקרוא בתורה. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. דוד מלך ישראל חי וקיים, שמחתני בקל אמונה, יישא ברחם את אדוני. שמחתני בקל אמונה, יישא ברחם את אדוני. שדי ימלא תאוות ליבו, מגן וצינה יהיה סביבו, ויער אותו וישר נתיבו, לגמור ולשמור דרכי אדוני. שמחתני בקל אמונה, יישא ברחם את אדוני. ברכו את אדוני, אדוני המבורך. ברוך אתה אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו בכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. וספרת לך 7 שבתות שנים, 7 שנים 7 פעמים, והיו לך ימי 7 שבתות השנים 49 שנה. ועברת שופר תרועה בחודש השביעי, בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם, וקידשתם את שנת 50 שנה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל היא תהיה לכם, ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו תשובו, יובל היא שנת 50 שנה תהיה לכם, לא תזרעו ולא תקצרו את ציפיחיה ולא תבצרו את נזיריה, כי יובל היא קודש תהיה לכם, מן השדה תאכלו את נבואתה, בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו. נורא
יעקב, יעקב, משה ואהרון, דוד שלמה וכל הכללים שלו ברך את חתן הבר מצווה, אומר בן צמדה לקדוש ברוך הוא בן מחיו, לזכה הקדוש ברוך הוא, לחופתו ושמחתו ויצליח בלימודיו, תמלא ולרחם תבחון שעות ליבו טובה, תמלא ולרחם תברך בכל הברכות וכמובן וכן הרצון, ונאמר אמן. הודו על ארץ ושמיים, ויערב קרב לעמו, תפילה לכל חסידיו, לישראל עם רבו, הללויה. סליחה ילדים, סליחה. זהו, הפסקת אש, הפסקת אש. שמה. אתם לא מפסיקות? מסת כפיים חרב, שיבת ראש אבים עתידי בוהי, יהלך לכולד. יתקדש ונתקדש, שמן רבה. עוד פעם. וואלה. רגע, אתה אפשר רגע לצלם? אפשר, סליחה, שנייה אחת שאני מפריע. סליחה, שנייה אחת, סליחה.
מצלם אותו, הוא אוכל את כל האוכל, הוא גומר לנו. ואת תתגלי את ה... כן, תכף אני מבין אותו. שהייתה יום הולדת אצלכם, נסעתי לרמת הגולן. ממש רואה את זה בדיוק שהייתה יום הולדת, זה שבת. זאת 155 דלק. עכשיו חדשה 150. עליזה, תקראי את הבת שלך, אני יוצאת לשחק פעם. לא, אני מכירה אותך, אבל אנחנו לא מכירות אישית. אחר כך יש פה עוד 2-3 ברכות. מי בחוץ? מי לא שומע את הברכות? סרגי? סרגי? רגע, שנייה. אני מתה עליו סתם. מתה לכולם. עומר, דבר שלך מה? טוב, הוריי, אחיי, סבתי, משפחה, אורחים יקרים. הוריי, אחי, סבתי, משפחה ואורחים יקרים, אחר צהריים טובים וברוכים הבאים. נרגש ניצב כאן לפניכם, בזה המעמד, חותר את פרק הילדות אותו אזכור לעד. מתחיל בזאת צעדיי שולי בגרות, עם רעד קל בלב לצד שמחה ומוכנות.